היא גם וגם. דוקטור דפנה שפט היא גם וגם. נציגת מאבק החלוקים הלבנים ומאבק בריאות הנפש. מומחית ברפואה פנימית ובפסיכיאטריה. מנהלת מרפאה בשלוותה. היא תסביר לנו קצת על המצב שלנו וקצת על מצבה הנפשי של הממשלה. חולה, אני חותמת. דוקטור דפנה שפט, בבקשה. והייתי בטוחה שיבטלו הערב, אבל אני רואה שציונה נושאת נס הדגל, דו תקועה לכם הערב. אני אכן פסיכיאטרית. מה שעלול לעורר פה ציפייה שהערב נדבר על ההבחנות הנפשיות של חברי הממשלה. צר לי, הקוד האתי שלנו אוסר את זה, אבל גם לא יכולתי. בואו לא נעשה להם הנחות, ובואו לא נשווה את מתמודדי הנפש שלנו לחברי הממשלה. השבוע ההנחאה היא בסימן של בריאות, ובבמות שכן מתקיימות עומדים אנשי ונשות מקצועות הבריאות ומדברים על רפואה ודמוקרטיה. ונשאלת השאלה, מה הקשר בין בריאות לדמוקרטיה? ואולי יותר מזה, האם יש בכלל לגיטימציה לרופא לבוא ולבטא דעות פוליטיות? אולי זה מאיים על אנשים שחושבים אחרת ממנו, אולי הם ירגישו מופלים לרעה. השרה אורית סטרוק אומרת לנו שרופא צריך לטפל רק לפי אמונתו. כלומר, אם השרה סטרוק הייתה רופאה ולא נגיד בתפקידה החיוני של שרת המשימות הלאומיות, כנראה שהיא הייתה בוחרת לא לטפל בלהט"בים, לא לטפל בערבים, לא לטפל בך, בכם, הבוגדים של נס ציונה. אבל שבועת הרופא אומרת בבירור, ועזרתם לאדם החולה באשר הוא חולה. אז אני כאן כדי לומר לאנשים שתומכים בממשלה ושתומכים ברפורמה, אני פה בשבילכם. אני פה לוודא שמטפלים בכולם לפי שבועת הרופא ולפי המשפט הפותח בחוק בריאות ממלכתי. יש לטפל לפי רוח ערכי הצדק, השוויון והערבות ההדדית. אני עובדת בבית חולים פסיכיאטרי כבר כמעט 20 שנה, ותנו לי לומר לכם, היום במדינה זה המקום הכי שפוי שיש. והוא שפוי לא רק כי אנחנו מטפלים בשוויון במטופלים, אלא כי יש שוויון בינינו, אנשי הצוות. אנחנו עומדים כתף אל כתף, יהודים וערבים, ימנים ושמאליים, דתיים, חילונים, חרדים, בסולידריות ובהרמוניה. וזה עובד בגלל שני דברים. זה עובד כי כולנו נושאים ביחד בנטל בשוויון. וזה עובד כי לכולנו יש מטרה ברורה משותפת, לעשות טוב. זה יכול להיות משוכפל במדינה. אם רק המדינה תאמץ את ערכי מערכת הבריאות של צדק, שוויון וערבות הדדית, ולא את ערכי הקואליציה של עוול וגזענות והשתמטות, תהיה לנו ארץ נהדרת. קצת משוגעת, אבל נהדרת. השרה גלית דיסטל אטבריאן קראה לפטר את הרופאים והטייסים שמפגינים. יש כל כך הרבה עודפים, נכון? חברים, אף אחד לא נמצא בשירות הרפואה הציבורית בשביל התנאים. אני רואה פה חברים מקפלן, מגאה, מאברבנאל. כל מי שעובד במערכת עושה את זה מתוך ציונות, מתוך אמונה אמיתית, בצדק, שוויון וערבות הדדית. ביום שתהיה פה דיקטטורה משיחית, החוזה הזה יופר והרפואה הציבורית תתרוקן. ראיתי רופאים לבנונים מעולים, פגשתי רופאים איראנים מצוינים,
את כולם פגשתי כשהשתלמתי בקנדה. אין להם מה לחפש במדינות שלהם. לחברי הקואליציה לא אכפת, תמיד יהיה להם כסף לרפואה פרטית, ואם לא, אז יש את חוק המתנות, לא יזיק. אבל מה עם המטופלים שלי? אני מנהלת מרפאה פסיכיאטרית של הזקנה. כל הגרנדמייזר זה אצלי. הדור שהקים את המדינה, ואיזה כבוד לטפל בהם. אבל היום הם במצוקה. הם באים אליי בדיכאון, רואים את מפעל החיים שלהם נהרס. הם באים בחרדה. יש לי מטופלת סלולה ב-95, ניצולת שואה, עברה את ליל הבדולח. באה אליי ואמרה, אני מפחדת שזה חוזר. אמרתי לה, בואי, אנחנו לא שם. והיא אמרה לי, הייתי שם וזה בדרך. מגיע לדור שלה יותר, מגיע לכולנו יותר. מגיע לנו לקבל את המיסים שלנו בחזרה, בבריאות, בחינוך, ברווחה, ולא להשתמש בהם כדי לקדם בורות ומשיכות ושנאה וכמה מקורבים. מגיע לנו יחס מכבד ולא בוז ושיסוי ואיומים, ויש לנו כוח לשנות, אל תתבלבלו, כבר השגנו הרבה. לפעמים זה בקטן, חזר התקציב לכנפיים של קרמבו, לפעמים זה בענק, בלמנו את החקיקה, אבל ביחד. אז אל תוותרו, אל תתייאשו, אנחנו כיפת הברזל של הדמוקרטיה. תמשיכו להיאבק לדמוקרטיה.